פעם הם עוד היו מתביישים בזה, אבל היום יותר ויותר גברים מודים בגלוי שהם צורכים פורנו. רן גבריאלי היה אחד הגברים האלה, עד שמשהו שינה את דעתו. איך זה קרה? שלום לרן גבריאלי. היום פעיל במאבק נגד זנות וסחר בבני אדם. פרסמת בוויינט מאמר מרתק בנושא, שאפילו הופיע בעמוד הראשי של וויינט, שמאוד הפתיע אותי. הפתיע אותי התהליך שעברת עם עצמך. אתה יכול לתאר לנו? התהליך שלי עם עצמי הוא לא כל כך ייחודי, אני חושב. אני חושב שיש משהו שפשוט, יש שתיקה סביב מין. התרבות שלנו היא תרבות פורנוגרפית. כבר אין תרבות של רומנטיקה, התרבות היא של פורנו. פשוט לא מדברים על זה, ושתיקה מולידה שתיקה כמו שדיבור פותח דיבור. ואני חושב שהחיבור הזה, של איפה פורנו רלוונטי, גם המהלך החיצוני, גם פנים נפשית. זאת אומרת, אם אני יושב וצורך פורנו, אני משנה אנשים אמיתיות בעולם. אני מייצר צריכה וביקוש של זנות מצולמת, של נשים מנוצלות. שגוזר על נשים מסוימות, מציאות מסוימת. מוחלשות על פי רוב, כן. על כל ג'נה ג'יימסון, יש לנו עשרות אלפי נפגעות, מנוצלות, זה ברור לנו. פנים נפשית, לא כל כך רוצים לדבר על זה, כי זה הולך לאכול בית. ועכשיו את אומרת, אוקיי, רגע. אני נפש ואני חושב על מין לפני הפורנו. אני חושב על איזה גוף. לא משנה איזה נפש אני, בן, בת, סטרייט, לסבית, דומי, תלת פאזי. אני חושב על נפש שבא לי לגעת בה או להתפלש בה, על גוף. הפורנו לא מתאים לו שנתפלש או ניגע. הפורנו רוצה להגיד אלימות של גברים כלפי נשים. זאת אומרת, הפורנו כסוגה מתעסק בשליטה של גברית בנשים. זאת אומרת, זה סביב כוח. ואין ידיים, כי רוצים לראות מין שווה חדירה. איבר מין של גבר בתוך אישה. עכשיו, בפורנו הכי עדין, רוב הזמן איבר המין שלו בתוכה, אפילו לא קריטי איפה, צריך להנדס אותה שהיא תתמודד עם זה בלי להפריע, והוא עם הידיים מאחורי הגב. כלומר, זה יחסי מין גל שאף אחד לא נוגע חוץ מאיברי המין. זה מין בלי ידיים. בעצם מה אתה אומר שזו החפצה, ואתה אומר שעצם מה שזה עושה לאדם הצופה, אנחנו עוד לא מדברים איך זה משנה חיים של נשים מתוך זה שיש מי שצורך פורנו, אלא עצם זה שאדם צורך פורנו, זה משנה גם אותו ואת התודעה שלו ליחסים בין בני אדם, בין המינים בעיקר. לגמרי, זאת אומרת, כל מה שנראה מחלחל אליי, אני עובד מדן ועד אילת מילולית. אני פוגש חיילים ותיכוניסטים וחטיבות והורים, ואומרים, זה מה שאני עושה, אני מדבר על מין מוגן נפשית. ואז מדברים איתי, ואז אתה רואה שזה לא משנה אם אתה בן 15 או בן 50, מספיק זמן אני אראה פורנו, זה יחלחל לי לתוך המחשבה. ואז הפנטזיות המקוריות שלי, אני כבר לא זוכר אותן, אני לא יודע מה פינטזתי לפני, גם הדמיון הוא כמו שריר, הוא לא קיים. וכל מה שראיתי בפורנו לא חשוב איזה רמה של אלימות, לשם זה הולך להיות. ועכשיו בוא נראה אם זה לא קשור בכל זוגיות. ועכשיו ככה אני מנהל את היחסים שלי, וככה אני רואה נשים. כן. וככה אני רואה מגע, וככה אנשים מפנימות את עצמם. נכון, גם מפנימות את הדיכוי, וגם... עכשיו בוא נשאל כל הורה לילד קטן או לילדה, אם הילדה שלי רואה דורה, בוא נדבר על ייצוגים, שזה ילדה לא מינית שחוקרת את העולם, או ברת שזה מיניאטורה של פורנו. זאת אומרת, הדברים לא מתחילים כשאני פוגש את הפורנו באינטרנט. התרבות היא פורנוגרפית. אני מדבר עם ילדים על ליידי גגה, על ביונסה, שזה דברים נהדרים, אבל קצת, בוא נחשוב איפה הפורנו מחלחל לי לתוך הבית. אוקיי? איפה? בתוך הזוגיות שלי של ה-20 שנה, או של ה-5 או של השבועיים, איפה הפורנו, פתאום יש לי ניואנסים בתוך המין שאני כבר לא שם. אז מתי היה הרגע הזה שאמרת, אני יותר לא משתף פעולה עם המנגנון הזה, אני לא צורך יותר את הסוג הזה? קודם כל יש הרבה סוגים, אני חושב שהמסה הקריטית 90% היא של פוגענות ואלימות. אני חושב שנורא מהר הבנתי שיש פער בין איך שאני פינטזתי על מין לפני הפורנו, כמו כל אדם, לבין איזה שהפורנו שלך במציאות עם הכוכבות. אני עבדתי עם נשים בזנות, התנדבתי הרבה עם נשים בזנות וקורבנות סחר, ואז את בעצם רואה את הזנות קורית. זאת אומרת, את רואה את כל אותן נשים שעשו את הקולות הנכונים בזוויות הנכונות, ואת רואה בעצם שבר כלי בעולם האמיתי, ואז את אומרת, אוקיי, רגע. תנו לי להבין מה זה באמת. ואני יש חלק בזה. אז אני, זה לא שיח תיאורטי, זה שיח של החיים האמיתיים. יש לי חלק, כמי שמייצר צריכה של הדבר הזה. בגלל שאני מרגישה שחטא גדול לקטוע את השיחה הזאת שרק התחילה, אז אני מאוד מבקשת מהצופים להיכנס לוויינט ולקרוא את המאמר הכל כך חשוב הזה. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. אנחנו חייבות להיפגש יותר. כן, תודה רבה.